עוד רגע, ילדון. כתבה ריקי זקן. עוד רגע, ילדון, אבא יקנה לך בלון. עוד רגע, זה עובר, ולא יכאב לך יותר. ואבא ישיר לך שיר מהלב, על רגע בו פרח מלבלב. תראה את הפרח הקטן בעציץ, בלילה נם ובבוקר מקיץ. תראה כיצד חולף עוד יום, והכל חולף כמו היה זה חלום. עוד רגע, ילדון, נעצום עיניים ונפקח, מחלום רע נשכח, ויחד נצמח. תצייר לי כנפיים, ואצייר לך חיוך נצחי. על הזמן ששאלת, ילדון, יום אחד תהפוך לאדון. ומראי יחייך אליך ילד קטון, ויבקש ממך אבא, אבט בחלון, אף לו, אי שם, לילד בלון. עוד רגע, ילדון, אל תהיה עצוב, אבא, עם בלון חדש, ישוב. ונצחק כשהיינו מעט שובבים, ואפנו בעצמנו בלון לכוכבים, בלי להיות עצובים. תצייר לי כנפיים, ואצייר לך חיוך נצחי.